בית חנן אל אדוני בית תהי לאמור, אדוני אלוהים אתה אכילות להראות את עבדך את גודלך ואת ידך החזקה אשר מיהל בשמיים ובארץ אשר יעשה מעשיך וכי גבורותיך אעבר הנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן ההר הטוב הזה והלבנון. אז אומרים רבותינו 515 תפילות התפלל משה רבנו לזכות להיכנס לארץ ישראל ולא זכה. ובאמת, לשון רבותינו, שאין בעל הנס מכיר בניסו. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לאדם, והאדם לא מכיר בנס שלו. אחד הניסים הגדולים שיש לכל אחד שזוכה להיות בארץ ישראל, זה עצם המגורים בארץ ישראל. אווירה דארץ ישראל מחכים. אז כשאדם הולך פה בארץ ישראל, אדם זוכה לגור פה, הוא זוכה לדבר שמשה רבנו כל כך השתוקק אליו, כל כך התאווה אליו. כל כך ביקש אותו. כתוב ברבותינו שארץ ישראל היא כמו יצור חי, כמו אדם, כך רש"י כותב על הפסוק ולא תקיע הארץ אתכם את המאכם אותה כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. אז כן מצוות. אומר רש"י כמו אדם שאכל דבר מקולקל והמעיים שלו לא יכולות להכיל את זה אז הוא מקיא את זה. ככה לא כתוב ולא יקי השם אתכם מן הארץ, לא. כתוב ולא תקי הארץ, היא עצמה מקיאה. פעמים יש אדם אחד שעשה איזו עבירה, שהעבירה הזאת היא הייתה כל כך מסואבת, אז ארץ ישראל מסדרת לו עבודה בחוץ לארץ. One way ticket. כיוון אחד. עם תנאים טובים, לא זה. עם פנסיה מנהלים מהיום הראשון שהוא מתחיל בעבודה. ומשכורת שמנה כמה עשרות אלפי דולרים בחודש ושולחת אותו לשם. הוא אומר טוב, כיוון שיש עבודה כזאת טובה בשביל פרנסה התירו לצאת, הוא יוצא. זה נקרא שהוא הולך בלי חזרה. אין מה לעשות, ארץ ישראל לא מוכנה, לא סובלת עוברי עבירה. אם יעשה תשובה על העניין המיוחד הזה שהוא חטא בו, יש סיכוי שיחזור לארץ. הלאה ואחי, האדם הזה יישאר בגולה עד יום מותו. בזוהר הקדוש כתוב, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי, נחלתי שמתם את התועבה. זה אותם אנשים שגרים בחוץ לארץ, הם עכשיו נמצאים באמריקה, כן? מי גילה את אמריקה? קולומבוס. הקולומבוס הזה היה כותב, התגלה היומן שלו, התגלה שכל דף הוא היה כותב בית ה' למעלה. אף אחד מהם לא הבין אותו, כל ההיסטוריונים, כל החוקרים, ניסו, לא הבינו מה הוא כותב שם. בסוף, פגשו איזה יהודי, אמרו, אתם היהודים, יש לכם תשובות להכל. תגידו, מה העניין הזה? הוא בית ה' בעזרת השם. מה קשור בעזרת השם? זה קולומבוס, זה שלנו, גם זה לעשיתם אותו יהודי? מה, תבדקו. אולי בשורשים, באמת, תמצאו משהו אחר. בדקו, מצאו שהיה מהנושא ספרד. וזה עבר אצלם במשפחה, בית ה'. נמצא שגם הגילוי של ביצת הזהב של אמריקה, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות, שמעת? הולכים שם עניים, חוזרים עשירים, כך, כך אומרים, מי יודע? וואי וואי, לא תנסו את זה. כמו השועל בקרם, היה רעב גמור, פרצה דקה נכנס, אכל ענבים הרבה, בא לצאת, רואה שהוא שמן, לא יכול. מה עושים? תכף בעל הבית יבוא, יקה אותו. עשה תענית, יום שלושה ימים, צטמק חזרה, יצא. אמר, רעב נכנסתי, רעב יצאתי, מה הרווחתי? אבל זה מי שהולך באמת עני וחוזר עני, אבל מי שחוזר עשיר, אז הנה, חזרתי עשיר. ככה אומרים, תבוא לאמריקה, תראה מה הולך שם. צריך לדעת שהרבה פעמים ארץ ישראל בעצמה זורקת את הבן אדם לאמריקה. לך, אל תחזור. אם הוא מצווה בצוואה שלו, אני רוצה להיקבר בארץ ישראל, והוא משאיר... כמה עשרות אלפי דולרים לשחד את כל מי שצריך. שימו אותי בקבר טוב, כתוב בזוהר, שכשמטיסים אותו לפה לארץ, שמים אותו, אז על הפסוק הזה אמרנו אותו מקודם, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה, אומר, באותו שעה שמכניסים אותו פה לאדמה, מיד הקדוש ברוך הוא עושה לו מחילה באותו רגע, וזורק אותו לחוץ לארץ. הוא מביא במקומו באותה מחילה, כבר חפרנו מחילה, חבל עליה, צריך לנצל את ה... מקום כבר, השתמש בכל האמצעים, הקדוש ברוך הוא לוקח צדיק אחר שהיה בחוץ לארץ בעל כורחו ושלא בטובתו. למשל, היה חולה,
או ללמד. והיה צריך להיות שם עבור הקהילה, עבור עם ישראל. הוא נפטר, תמנו אותו שם באדמה, באותה מחילה שהשם זורק את הראשון, הוא מעלה באותה מחילה את השני. כך היה מעשה פה בהר הזיתים, מעשה מפורסם מאוד, לפני כ-110 שנים. היה יהודי עמיד מאוד, היה לו הרבה מאוד כסף, הוא חי בחוץ לארץ, הוא עזב בזמן קדום את ארץ ישראל, אמר אני הולך לעשות כסף, באמת ההצלחה העירה לו פנים מבחינה גשמית, ועשה הרבה מאוד כסף. עשה הרבה מאוד כסף. רק ככה אמרו לו, טוב תחזור, עשית כסף, תחזור לארץ, תפרנס את עניי ארץ ישראל. אמר לו, לא, נשאר פה, למה? אי אפשר לדעת. מי יודע, היום יש כסף, מחר מה יהיה? צריך לשמור, זה נקרא לשמור גרוש לבן, ליום שחור, ככה הם אומרים שם, בחול. נשאר, ראה שהוא כבר הקים משפחה ולאט לאט מזדקן. אמר, טוב, נשאר פה עד זקנה ושיבה. בגיל 120 נצווה שישימו אותי שם. אז כשהוא ראה ככה, אמר, אתה יודע מה, אולי לא יעלו אותו, או כן יעלו אותו. אז הוא החליט שהוא עולה להיקבר בארץ ישראל. זה כל העלייה שלו, הוא כבר ישיש מופלג, לקח את כל הכסף. איתו ביחד, וציווה לעבד שלו, היה לו עבד אחד, הולך איתו ממקום למקום, היה העבד הזה צמוד אליו. אמר לו, עזב כדאי כבר, הוא הפליג בגיל, עזב את כולם שם, אמר, אני הולך להיקבר בארץ ישראל. טוב, עלה איתו ביחד, העבד הזה צמוד אליו, הוא יודע, האדון הזה לא יחזיק מעמד עוד הרבה זמן, אבל יש עליו מטלטלין שיחזיקו מעמד, מה? כסף, כסף, אוהב כסף, לא יזבע כסף. אז הוא שמר על האדון מכל משמר. למה? יודע, יורש יחיד יש פה. רק אני. הגיעו, עוד לא הספיק לחיות קצת זמן פה בארץ ישראל, יום יומיים, נפח את נשמתו. מיד סידר לו קבר בהר הזיתים, יש הרבה כסף, הוא יודע. אין שום בעיה. אז כיוון שכשהוא נפטר, יצא לו דם מהפה, לכלך את הבגדים שלו, זה העבד גוי, הלך קרא לחברה קדישה, אמרו לו, תשמע, רביעית דם הזאת, אולי זה רביעית שהנפש תלויה בה, וזה לכלך לו את החולצה, נקבר ככה. אמרו, לא, לא, לא טוב לקבור אותו ככה, אולי יש דברים בכיסים. הבינו שכנראה הוא חומד, לך מפה, לא נוגעים בו. הלכו מהר, תפסו אותו, בלי טהרה, בלי כלום, חפרו לו קבר בהר הזיתים, שמו אותו שם, סגרו. זה, עם החבילה, עם הכל בכיסים. כלום, עם הדם היה עליו, שום דבר, לא רצו לגוע בו. כמו שהיום להבדי לא יבוא ולא יהיה בעם ישראל, שחייל חז ושלום קרא לו כך, איכשהו כך, עם המדים, עם הדם, לא יבוא ולא יהיה. כך קוברים אותו. הם התפזרו החברה קדישה, זה העבד, חבל, לשמה הרבה כסף, מה יהיה מאכל התולעים, המתין עוד קצת, עבר שעה, ראה שהשטח פנוי, רץ מהר לעיר העתיקה, לקח משם עד חפירה, והתחיל לחפור, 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 הוא החופר, רואה, הגיע לתחריכין, מתחיל לשחרר אותם ככה מהפנים שלו, כי הבגדים הרגילים נמצאים. הוא משחרר, רואה בכלל מישהו אחר, זקן שלו שחור, נבהל, אבל זה לא האדון שלי. יא בהלם, מה קורה פה? התחיל לרעוד בכל הגוף, הסתכל, אין, מצד ימין מצבה, מצד שמאל מצבה, זה הקבר הטרי היחיד. מהר מהר כיסה הכל, רועד בכל הגוף, רץ החבר הקדישה, אמר לו, חטאי, אני מזכיר כך וכך עשיתי, רק תסביר לי מה היה שם. אז הוא חייך, אמר, תגיד, האדון שלך, למה היה בחוץ לארץ? מה יש לו שם? אמר לו, כסף, היה איש עסקים גדול. אמר, אבל הוא לא יכל לחיות בארץ, הוא נולד בארץ, הוא חי בארץ, למה הוא הלך לשם ללמד תורה? אמר לו, לא. אמר לו, משלח יד היה לו בארץ? אמר לו, כן, הוא סיפר לי שהיה לו, רק הוא רצה להיות עשיר, הצליח. אמר, הוא פגע בארץ ישראל לחיות עד זקנה ושיבה ורק להיקבר פה. ארץ ישראל זה לא בית קברות. אז היא זרקה אותו חזרה וכבר הביאה מי שאחרי במקומו שהיה קבור בחוץ לארץ. אז זה הבן אדם שאתה ראית. הוא ראה את זה ככה, אמר, תשמע, מה שאתה אמרת זה דבר שאני לא הייתי מקבל בשכל, גם אם היית נשמע לי בתורה שלכם, אבל אני ראיתי את זה בעיניים. הלך וקיבל על עצמו להתגייר, ובית דין לא רצו לקבל אותו. אמר להם, אם יש דבר כזה בעולם שזה כתוב בזוהר שלכם, כתוב בתורה שלכם, ואני ראיתי בעיניים שזה קיים, אין אלוקים אחר בעולם, רק האלוקים שלכם. ועשה תהליך של שנה ויותר, ובסוף קיבלו אותו, מלו אותו, והטבילו אותו, והיה הולך ומספר את הסיפור הזה.
היה אומר כל הזמן, אתם יודעים מה זה ארץ ישראל? מתכופף, מנשק את העפר שלה. דעו לכם מה זה הארץ הקדושה. לכן היו הרבה שמקפידים, הם נמצאים בארץ ישראל, לא היו מתבטאים בצורה שהיא לא הגונה לארץ. למשל, אי אפשר כבר, איזה חום פה, אי אפשר לזוז. לא אומרים ככה. יכול להגיד חם לי, כל טוב יפה. אבל להגיד שחם פה, או קר פה, ואי אפשר לחיות פה. דובאי יותר טוב. דובאי יותר טוב. הוא יישא שם במדבר סהרה, גם כן, שם ישפור ויציל. או למשל, אדם יש לו לפעמים לך, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, מה הוא עושה? יורק על הארץ. היה יזכר על טוב, רבי יהודה נקש, כבודו זוכר רבי יהודה נקש? היה חכם טהרני, היה בשכונה, היה משקפיים קצת עבות, ככה. הוא היה רואה מעט, אני חושב, לא יודע כמה היה רואה, אבל לדעתי היה רואה קצת. אז הוא עליו השלום, פעם הייתי הולך איתו, בתור ילד, איך שהיינו רואים אותו מרחוק, אבא היה אומר לי, לך מהר, תן לו יד. גם היה הולך עם מקל, נחיה, למרות שלא היה סומה עד הסוף, אני בטוח, הוא היה רואה, מזהה אותי עוד לפני שהגעתי. אז הייתי הולך איתו, יום אחד עברנו, מישהו ירק, חוץ מהכבוד, סתם ירק, לא על הכיוון שלנו, הוא היה רחוק קצת. אבל אז רבי יהודה התחיל לרעוד לבכות, אמרתי לו, מה קרה הרב? אמר, מורי ורבי לא זכה להגיע לארץ ישראל. כמה הם היו בוכים שהיו אומרים, ותחזה נעיננו בשוב אחד לציון ברחמים. אומר, והיה אומר לנו, אני לא יודע איך יכול להיות שיהודי יורק על ארץ הקודש. טוב, הם לא עושים את זה בכוונה. אומר, נכון, הם לא עושים בכוונה. הם לא רוצים לירק על הארץ. הם יורקים כי מה שמפריע להם עכשיו בנשימה, בפה. אומר, לכן תמיד הם היו מטפחת כיס. מוציאים את זה, יורקים חוץ מהכבוד, שמים בכיס. שלא חס ושלום הוא יזדקק לירק בארץ ישראל. אומר, זה היה יחס בחוץ לארץ. אומר לי, אני לא אומר עכשיו, יכול להיות שהאדם הזה באמת נחנק. אין דבר שעומד בפני פיקוח נפש, אולי משהו אחר קרה. אומר, יכול להיות. אומר, רק אני מסביר לך כדי שאתה יודע. תראה מה זה הדבר הזה, אני הייתי ילד קטן. אבל הדבר הזה נחקק בזיכרון. תראה מה זה, גדולי עולם. מה היו מלמדים את התלמידים שלהם? ארץ ישראל, לא יורקים עליה. לא מדברים עליה גנות. לא מספרים עליה, עכשיו סיפורים לא טובים. אפשר לחיות פה, אפשר לחיות במדינה הזאת. אפשר, אין פה אוכל, אין פה פרנסה. לא מדברים, הכל בסדר. למרות שהם לא מתכוונים באמת לארץ. מי שמדבר, מדבר לפעמים על השלטון. מדבר על ההנהגה. טוב. יש ארץ ישראל, יש מדינה. או, חזק וברוך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יש מקרה שמוצאים, כמו שהרב אומר, זה בעיה קשה. זה בעיה. בדרך כלל אחרי רעמים יורד גשם. כבודו שידע את זה. זה בעיה קשה. באמת מי שלא נזהר, כתוב, שאדם שהרג קינה בפני חברו ונמאס, או רקק בפני חברו ונמאס, לידו. וחברו נגעל, מה כתוב? עתיד ייתן את הדין. על הכל יביאך אלוקים במשפט על כל נעלם. הגעיל את החבר שלו, הביא. אז אני תמיד, אני כשהייתי קטן, הייתי מתפלל לבית כנסת מבוגרים, שמשמור אותם, היו עושים קולות כאלו. אני בתור ילד לא הייתי יכול לסבול את זה. אבל, אחרי זה מישהו הסביר לי. אמר לי, אתה ילד, אתה נושם טוב כרגע. אומר, מגיע גיל שקשה להם, מבני 90, 95, הוא בא לנשום, בטעות בא לו עכשיו איזה לחה, משהו, מסכן, אז הוא נחנק. מאז שהבנתי את זה, אמרתי, טוב, אני יכול לבחור להיגעל, אני יכול לבחור לדון אותו לקו זכות. צעירים שעושים את זה, צריכים פלקה אחת, לחנך אותם, שיתיישרו. מבוגרים, יכול להיות שבאמת יש להם שם איזה עניין, הרב עופר, ברוך הבא. איפה כבודך? אפשר שבברכות עכשיו חלס. אז זה ארץ ישראל. לכן משה רבנו שידע מה זה ארץ ישראל. כתוב בטור. הטור מי היה? מה השם שלו יתרו? רבי יעקב בן אשר. נכון? הבן של הראש. הוא כותב בסימן רשחית, הוא כותב בשם אבא שלו, הוא אומר שאבא שלו, כשהיה מברך ברכה מעין שלוש, לא היה אומר לאכול מפריה ולסבוע מטובה. לא היה אומר ולסבוע מטובה. למה? מאז שנחל בית המקדש, נשתלחה מהרה בפירות. מאז שגלינו מארצנו,
איזה טוב יש בתוכה, אין שום דבר. כותב הבית חדש במקום, אדרבה. מי שזכה להיות בארץ ישראל, כך הוא כותב, ולאכול מפירותיה של ארץ ישראל, שידע שארץ ישראל מכוונת כנגד ארץ ישראל של מעלה. כמו שכתוב על ירושלים, כעיר שחוברה לה יחדיו. אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי ירושלים של מעלה, יש לי פה ירושלים של מטה. לא אבוא בירושלים של מעלה, עד שאבוא בירושלים של מטה. זה מה שמחכים בקרוב, מהר מאוד, מהרה יבנה מקדש, תכף תתכוננו. פתאום שופרו של משיח, בן אדם אומר, רגע, אבל בדיוק רציתי לצאת לנופש. מה עכשיו, בית המקדש בנוי, מה אני אעשה? אולי יקבל אחזר, לא בטוח. לא יקבל אחזר, לא נורא, לא נורא. לא צריך, לא צריך בית מקדש בנוי. אין הכסף מעכשיו מאומה בימי שלמה, כאבנים המתגלות ברחובות, לא צריך. טוב. עכשיו הגיע משיח צדקנו. הקדוש ברוך הוא נכנס בירושלים של מעלה, כי הוא כבר נכנס בירושלים של מטה. התחברו הערים. ככה ארץ ישראל, אומר הבח, הבית חדש רבי יואל סירקיש, מחוברת לארץ ישראל של מעלה. וכשאדם נוטע פה נטיעה בארץ, אומר שידע שהרוחניות של השם יתברך בתוך הארץ הזאת, כשנאמר כי אני השם שוכן בתוך העם, שוכן בקרב הארץ. אז הוא בתוך הארץ. אכלתי פרי שגדל באדמה של ארץ ישראל, אכלתי לחם שנעשה מחיטה של ארץ ישראל. נכנסת הקדושה בפרי ובחיטה ובלחם. כשאני אוכל את זה, נכנס לי בתוך הגוף, כותב הבח, והאדם הופך להיות משכן לשכינה. משכן השם המה. אומר הבח, ובוודאי כשמברר בחמן שלוש, אומר לאכול מפריה ולסבוע מטובה. טוב השם, יש שם טוב השם ודאי. כשאנחנו אוכלים עכשיו פירות, צריך להיזהר שזה לא יהיה פירות שהביאו אותם לארץ, זה יקרה פירות יבוא. אלא עדיף פירות יצוא, לפני שהם יוצאים שם, כן, הרבה פירות יש פה גדלים בארץ, ברוך השם, יותר יפים מכל הפירות בעולם. איפה? של מי? שלנו, אתה בארצות הברית אוכל מישהו שלנו. נו, זה נראה לך הגיוני? היית מביא לנו? אנחנו אוכלים של מי? עושים בט"ו בשבט, עושים לך סדר ט"ו בשבט, הכל טורקיה. נו, מישמיש כמו כדור טניס. לא, הוא אומר זה של הארץ. כי שם אתה יודע למה, הם קונים תפוח אחד, אגס אחד, משמש אחד, ככה הם קונים. אין כמו אצלנו, שתי קילו, שלוש קילו, חמש קילו, אין. שם זה אחד, שתיים, טוב. הפרסק שלוש דולר שווה? כאן קילו שלוש דולר, לא? אז מי שיכול לגדל אצלו, יש לך, אתה שם עדניות? בבית שלך. לא, רודה וננה לא, אבל אולי ננה קצת, כן, בתי, אני יודע, בסלט, אחרי שתנקה אותו טוב, תשים שם, ולפני שאתה אוכל תפריש תרומות ומעשרות, בכלל שנה הבאה, שנת שמיטה, מטו באב, הנה עכשיו, השבת, בעזרת השם, די, צריך זהירות גדולה בכל הנטיעה, בכל ההכנה, אז זה כותב הבח, לאכול מפריה ולסבוע מטובה, טוב ארץ ישראל. משה רבנו ידע, סתם מתפלל 515 תפילות. יש רבי שכר דוב טייכטל, הוא חיבר ספר נקרא, הם הבנים שמחה. מדבר כולו על שבח ארץ ישראל. הוא כותב בהקדמה שהבנות שלו נלקחו בשבי, והוא לא ידע אם יראה אותם. הוא היה במחבוא, זה בזמן הנאצים הארורים. הוא אומר שהוא נדר לקדוש ברוך הוא, שאם הבנות שלו יחזרו בחיים, נראות שזה נגד השכל, כי מי שנלקח יהודים רוצחים אותם, אז הוא כותב ספר בשבח ארץ ישראל, והוא התחיל לכתוב. הוא כותב את זה במחבור, בכתב יד צפוף, אלפים של מראי מקומות, והוא מתנצל בהקדמה שאין לו ספרים, אז אם הוא טועה במראי מקומות, הוא מתנצל. לא היה שם אפילו טעות אחת. הוא מצטט ספרי וירושלמי ובבלי, וראשונים ואחרונים, שוטים. פלא פלאות היה היהודי הזה. הוא אומר רבי סחר דוב טייכטל. שנה אחרי, הוא אומר, נעצה רכב ליד הבית שלו, יורדות שתי הבנות. הוא אומר, זה היה נס גמור להראות שכשאדם נמצא במציאות כזאת, שהוא יודע מה זה ארץ ישראל, לא יהיה ישועה שהוא ירצה לפעול לעצמו בחיים ולא יוכל. כלומר, אם אנחנו רוצים לתרגם את זה הלכה למעשה, מבינים, משה רבנו, מבחר המין האנושי, האדם הכי גדול שקם בעולם.
יכול להיות בדור שלנו מרן רבנו עובדיה. אתה אומר, תשמע, אתה יודע מי זה הרב עובדיה? הוא מזכה הרבים הכי גדול שיש, כל התורה שלו, אתה יודע מה זה? נכון. הוא באמת זיכה את כל הרבים. אבל מה נגיד על משה רבנו? כמה הוא זיכה? הגמרא מעידה, משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו. כל התורה לכל הדורות, משה רבנו אחראי עליה. זכות תורת משה עבדי. אדם כזה עצום. עומד עכשיו, אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבין שהמעלה שלי, אני מבין, כתבת עליי. לא כן עבדי משה, אני כתבתי. בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו ומראה ולא בחידות, נכון? עם כל זה, לא שלם עדיין. למה לא שלם? אני צריך את ארץ ישראל. אם משה רבנו מבין שיש עילוי, אחר עילוי במדרגה שלו להיכנס לארץ ישראל, כמו שכותב השלה. השלה כותב, אנשים שואלים אותי למה לטבול במקווה. גברים כמובן, נשים שהגיע הזמן, היא נשואה, ודאי שצריכה לטבול. אבל גברים, אומר, למה לטבול? הרי כולנו תמי אמתים. מה העניין עכשיו שאני אטבול במקווה? מה העניין בזה? אז כותב השלה הקדוש, דע לך, פעמים בן אדם מבין, אני טהור. אין לי מה לטבול. מילא אדם נתמח עכשיו בדרך ארץ, טוב. אומר, יום כיפור. שבעה ימים קודם יום כיפור מפרישים כהן גדול מביתו ללשכת פנהדרין, נכון? מעבירים לפניו אלים, אופרים, שירגיל בסדר. היום, נכון? כל זה בערב יום הכיפורים. אבל שבעה ימים הוא מתקדש, הוא מתאר, הוא מזים עליו של אישי ושביעי. ואחרי זה, מגיע יום כיפור, תטבול. תטבול ממה? אני טהור בכלל מאפר פרה אדומה. ואני טבלתי. עכשיו למה? הוא אומר, תוספת. טוב, התחלתי את העבודה, מה אומרים? תבול עוד פעם. חמש תבילות. ועשרה קידושים. אומר השלה, למה? אומר ללמד את היהודי שכשאדם טהור, והוא נכנס עוד פעם למקווה, והוא מקבל טהרה יותר גדולה. טבל עוד פעם, טהרה יותר גדולה, ואין לה דבר סוף. ואתה למה הרב אופר טובל כל יום? למה? כי הוא מבין, אפילו אתמול טבלתי. עכשיו אני אקבל טהרה יותר גדולה. זה נקרא תוספת קדושה על קדושה, טהרה על טהרה. ככה זה נהיה. אותו דבר כאן, משה רבנו מבין, נכון, הגעתי למדרגה, אבל אתה יודע מה זה ארץ ישראל? מכון לשבטך פעלת אדוני מקדש, אדוני כוננו ידיך, אל תקרא מכון אלא מכוון, מכוון כנגד בית המקדש של מעלה, אז ארץ ישראל פה מכוונת כלפי מעלה. אדם מבין שהוא הולך פה, והנשמה שלו הולכת בארץ ישראל של מעלה, התהלך לפני אדוני בארצות החיים. שתי ארצות, ארץ ישראל פה וארץ ישראל שם למעלה. משה רבנו הבין שהגמרא בשלהי כתובות אומרת, אווירה דארץ ישראל מחכים, האוויר גורם לאדם להיות חכם. ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. לא סתם אמרו, ארץ חיטה וסעורה וגפן ותנה ורימון, והגמרא למדה את זה, שכל דבר מהפירות הללו מלמד אותנו לשיעורים של תורה, מלמד אותנו הלכות גמורות, כי באמת גנוז בתוך הארץ הזאת היא תורה. רק זה מה שפתחתי את הדברים. אין בעל הנס מכיר בניסו. אנחנו חיים בארץ ישראל, לא כל כך מעריכים. לכן, הרבה פעמים, אתה תעבור שם ליד נדבג, נוסע לשיעור מחוץ לעיר. לי קרה פעם אחת שאני התבלבלתי, ברוך השם, חזרתי מאיזה שיעור, ועליתי על כביש, אני יודע, נדבג זה לכיוון ירושלים. זה היה כתוב על הכביש, נדבג, גם היה שם צורה של מטוס. עליתי על זה. היום גם שיוביל אותי לכביש מספר 1 או 443, זה היה כזה ממש כניסה לתוך נדבג. כמו עיר שם, בן פורת יוסף, עשיתי איזה 20 דקות שם, בתוך. אתה רואה שם הרבה מאוד אנשים. אז מי שיורד מהמטוסים, ברוך הבא. מי שטס ויש לו אישור טיסה, בסדר גמור, אישור טיסה ממי אנחנו צריכים? מהרמב״ם, שולחן ערוך. לאיזה דברים מותר לנסוע? עבודה, פרנסה, נישואין, רפואה, ללמוד תורה. או ללמד תורה. מותר. אין שום בעיה. לך. אבל כל השאר, לפעמים אתה בא לטרמינל 3, אתה רואה 50,000 איש בו זמנית. כולם עם אישור מהרמב״ם? כנראה שכן, אנחנו לא רוצים קטרג. כנראה שכן, כנראה שכן. טוב. אבל לא יצויר. כנראה משום רפואה. לנפש. משום האישה זה גם כן, זה סכנת נפשות. פיקוח נפש דוחה גם את זה.
אבל כל זה אנחנו אומרים, הלוואי וכן. אם יש אחד שהוא לא, אז בשבילו הדברים אמורים. תראה כמה משה רבנו השתוקק להגיע, אתה לאן הולך. יעד אטרקטיבי, אומר, אני נוסע לגיאורגיה, לבטומי. מה יש שם? אומר לי, שם יש קזינו מאושר. בשביל זה אתה עוזב את הארץ. קזינו, קזינו, אני לא רוצה לקלקל אותך. תסביר לו מה זה קזינו, יוסף. פסח בחוץ לארץ זה בעיה בהבנה מה זה פסח, זה משהו אחר. אני חזר בקזינו במשרד של המנהל. פה בארץ זה היה? בולגריה. הונגריה? למה? בולגריה? מה, מוישה עזב את הארץ? לפה ליועץ, כן. בדרך. צורך פרנסה זה, הקזינו. שאלה של מי? זה אנחנו אומרים, אני אומר שהם בכלל לא יודעים, באמת שהם לא יודעים. אם היו יודעים, לומדים קצת מה שבח ארץ ישראל, מה כתוב ברבותינו על הדבר הזה. אז הם לא היו מעיזים בכלל לחשוב על זה. לא לחינם, היו יורדים מהאוניות. איך שנכנסים לארץ, מתכופפים, מנשקים אותה. למה? מבינים מה זה הארץ הקדושה. כשרבי נחמן מברסלב רוצה לדבר בשבח סב סבו הבעל שם טוב, ועל הציון הקדוש שלו, אז הוא כותב בליקוטי מוהר"ן, אומר, אתה יודע מה המעלה של הקבר של הבעל שם טוב? קדושתו כקדושת ארץ ישראל. אנחנו פה בארץ ישראל. אנחנו מבינים מה זה הארץ הזו? אנחנו יודעים מה זה המקום הנפלא הזה שהגענו אליו. כשבן אדם לא מכיר, אין בעל הנס מכיר בניסו. לפעמים הקדוש ברוך הוא מזווג לאדם להכיר את הנס. לפעמים הוא לא זוכר. כך היה מעשה עם בעל ההילולה שהיה היום, הרב נתן נטע שפיר, הבעל מגלי עמוקות. איש אלוקים קדוש ונורא. הרבה סיפורים, אני אתן לך סיפור אחד עכשיו. לא, לא, לא הסיפור המפחיד, ספר סיפור לא מפחיד. אבל... וואי, וואי, וואי. זה סיפור של לפחות 55 דקות. לפחות, כן. ספר שלם יש עליו. כן, לא צריך. ספר סיפור. כדי לראות מה זה אין בעל הנס מכיר בניסו, שאנחנו עכשיו זוכים, ברוך השם, אתה מטייל בארץ ישראל, אתה הולך, אתה בא, אתה לא שם לב, לקחת משהו, אתה זורק לרצפה. מה עשית? הוא אומר, מה עשיתי? קניתי ארטיק, אני אברך, אל תדאג. ברור לי שתברך, אתה לא חשוד, אבל למה את ה... עטיפה זרקת על הרצפה. אומר, מה, אף אחד לא עובר פה, זה חנייה תת-קרקעית. אבל זה ארץ ישראל גם, כי אם דיברנו מקודם לא לירוק על הארץ, לא זורקים על הארץ, לא טישו ולא עטיפה ולא כלום. שמור בכיס, מה, אני אשים זבל בכיס? לא, תזרוק את הזבל על ארץ ישראל. מה אתה אומר? לא שייך. בן אדם לפעמים לא מכיר, לא יודע מה הנס שהשם עושה לו. מסופר על בעל מגלי עמוקות, שהוא כידוע יצא לגלות. הוא היה הולך ממקום למקום, ושינה לבושו וטעמו, שאף אחד לא יכיר אותו. זה דרכם של גדולי ישראל שהיו הולכים בגלות, כמו שכתוב בזוהר בכמה מקומות, שכשהולכים בגלות אז משתתפים עם השכינה בצערה, ולא מצאה יונה מנוח, כף רגלה. אז הם כך היו משתתפים, כמו שנגזר על ביתו של הקדוש ברוך הוא שיחרב בגלות, נגזר על בתי הצדיקים. אין הכוונה בית גשמי, אלא על הגוף, זה הבית שלהם, והיו הולכים מקום למקום, ומתפללים על עם ישראל, ומשתתפים בצערם, וזה היה מונע הרבה גזירות רעות מהדור. בעל מגלי עמוקות, גם הוא היה הולך ממקום למקום, כיוון שהוא בגלות, אסור לו לגלות את עצמו, אז הוא לא היה אומר מי הוא, לא היה אומר דברי תורה, לא שום דבר, רק איפה שיש קבצנים, הולך איתם. וככה, איפה שישן היום, לא ישן למחרת, וכן הלאה. אבל הוא גם לא מכיר את הדרכים, לא כמו היום, יש שלטים, יש מכוניות, יש רכבות, אתה יכול לשאול. היה הולך ברגליים, ממקום למקום. יום אחד יצא מאיזה כפר, והוא התחיל ללכת, הולך, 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 היער. אמר, טוב, אני אחצה את היער הזה, נמשיך ליישוב הבא. הוא הסתבך ביער, עשה עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מי עם השם, ריבונו של עולם, מה הולך פה? הוא גומר לדבר, הוא רואה קבוצת אנשים, אמר, תודה רבה, הנה.
אני אצטרף אליהם. אצטרף אליהם. חבר'ה, מה קורה? איך יוצאים מהיער? הם מסתובבים אליו. יוצאים? מי רוצה לצאת מפה? איך גילית אותנו? פתאום הוא מסתכל, ראה שהם לא נראים בדיוק ידידותיים. אז הם שודדים. אמר, לא, לא, אני לא מגלה אתכם כלום. הוא לא, מי אתה? אם גם אתה שודד, אז יש הסכם בלתי לגלי, שאנחנו מכבדים אחד את השני. אבל אם אתה איש תמים, אז אתה כבר לא תמים, כי אתה תצא עכשיו, תמסור אותנו למלכות, אנחנו הורגים אותך, שלפו החרבות, אמר להם, אני שודד יותר חזק מכם. כן? כן. תגיד לנו משהו שאנחנו לא יודעים. הוא מהר הוציא מהקומפיוטר, מהמחשב שלו, כל מה שהוא יודע שהגמרא דיברה על גנבים, ועל הבא להורגך השכם להורגו, ואזרח שמש לרוצח, עם המחתרת תימצא הגנב, והתחיל להגיד להם את זה בכל מיני תיאורים מוחשיים, ראו, זה רציני זה, הוא, זה גנב רציני, אמרו לו, תראה, מה אתה אומר, אולי נאחד כוחות? למה אתה תעבוד לבד ואנחנו נעבוד לבד? זה כלי מצוות. בוא נעבוד ביחד. זה הוא חושב, אמר, הכי טוב שהם משחררים אותי. עכשיו נעבוד ביחד. אני בחיים לא עברתי עבירה דרבנן, עכשיו, אוי ואבוי. אבל אין לו ברירה. אמר, טוב, בסדר. עכשיו אני קצת עייף מהרבה דברים שאני עשיתי, אז בינתיים אני לא אקח חלק פעיל, אני רק אצטרף אליכם. טוב. הם מתקדמים איתו ביחד, לאט לאט, ומחכים מתי כבר הגיעו לסוף של היער והוא יוכל לברוח מהם. בינתיים נעשה אחד מהם. אמרו לו, למה אתה בלי חרב? אמר להם, אני יותר אומן עם הידיים. לא, אבל בכל מקרה תיקח חרב, שיהיה לך. טוב, לקח חרב, שם עליו, אפילו לא יודע איך שמים את זה. אמר להם, תראו, זה מסרבל אותי, אני לא רגיל לזה, קחו את זה, לא צריך. אם יהיה משהו, אני כבר אדע לקפוץ על מי שצריך, לטפל בו. טוב. הלכו איתו ביחד, ביניהם, בתוך החבורה, היה מושל של כפר גדול. הוא היה כמו המלך באותו מקום. הוא הצטרף לחבורה הזו, למה? פרצו לבית של אחותו. היא הייתה גם כן כמו כסר ממין נקבה. פרצו שמה וגנבו לה הרבה מאוד כסף. בתכשיטים, ביהלומים. והיא בכתה אליו, אתה אח שלי, אתה מושל על כל המקום, עם החיילים שלך לא עושים את העבודה, אז הוא ניסה לחקור, לבדוק, שאל את המשטרה שם, אמרו לו, אין, אדוננו, לא מצליחים למצוא. אמר, אין בעיה. שינה את לבושות, תכניסו אותי בכלא. אני אשב עם השודדים, נשמע, דובב אותם, עושים את זה היום. נכנס שם, והוא יושב גם בתא, הוא מתחיל להגיד להם, שייך לבד שדדתי שם את הארמון של האחות של המלך. פשש, אני צריך להדליק אותם, שעוד מישהו יגיד, לבד, גם אני, כלום, שום דבר. הוא אומר ככה, שום, מגיעים חוקרים אותו. אתה שדדת? כן, מי היה איתך? הוא, היו איתי הרבה. מי? נותנים לו כאילו מכות. שודדים רואים את זה, אבל אף אחד מהם באמת לא היה שם. אז לא הודו. מענים אותם, אף אחד לא מדבר. הוא ראה ככה, אמר, אין דבר כזה. תוציאו את כולם, הוציאו את כל השודדים מהכלא, גם הוא יצא, הצטרף אליהם. מחכה לשמוע שהם יגידו כבר. הוא אחד מהם, הם ראו שהוא קיבל מכות. הם לא יודעים שזה האדון. אז הוא ראה עכשיו נהיה שודד חדש. הוא לא יודע שבעל מגלה עמוקות צדיק יסוד עולם. אז הוא אמר, תחיל לדובב אותו, תגיד, אתה שודד רציני? אמר לו, מה זה רציני? אין שוד שידי לא הייתה במעל. כשהתלמידים של המגלה עמוקות אחרי זה שאלו אותו, מה הוא אמר? אמר, כתוב וקבע את קובע האם נפש, מלמד שצריך לגזול. מה גוזלים? גוזלים מהיצר הרע זמנים לצד היצר הטוב. אז אני שודדתי את היצר הרע הרבה. זה מה שהתכוונתי. אני נותן לו לשמוע מה שהוא רוצה, אבל אני מתכוון עכשיו כדי להציל את החיים שלי, ובינתיים אני אומר לו שעדדתי באמת. אין מקום שלא שעדדתי, בתורה שעדדתי לקדושה, בתפילה, בעירת שמיים, בחסד, בזיכוי הרבים, ברוך השם. אז הוא אמר לו, כן, בטח, אבל אתה לא היית בשוד של אותה גברת, אחותו של המושל. מי אמר שלא הייתי? אני הייתי השודד העיקרי שם. הבנתי. כן, כן. מה שדדת אומר, מה לא שדדנו שם? הכל היה. הוא עונה כפול, מה הוא יעשה? אמר לו, כן, כן, טוב. אז הוא אמר לחברים, בואו נלך לכיוון כפר פלוני, כפר פלוני זה הכפר שלו, שהוא מושל שם, שם החיילים מחכים לאות. והוא אומר, אנחנו נצא מהיער,
אני כבר אקח אותו, אתן לו מכות נאבנות, עד שיחזיר את כל מה שהוא גנב. יצאו משם, באים, אמר להם, המושל, הם לא יודעים שהוא המושל. אנחנו נעשה ככה, שבעה יאגפו מפה, שניים ישמרו מלמעלה, הוא ואני, כיוון שהוא רציני, משתמש עם הידיים, יש לו מוח מבריק, אנחנו נבוא מצד שמאל, נעשה את השוט ונצא אליכם. טוב. זה בעל מגלה עמוקות, אומר, זה למה בחר דווקא אותי? לא הבין. טוב. הלכו ככה, לאט לאט, המשה הרים את היד, זה היה סימן לחיילים שנמצאים שם, כיתרו את הבית, הוא אמר לו, בוא ניכנס מפה, החלון היה פתוח בכוונה, נכנסו שניהם והוא מתפלל להשם, ריבונו של עולם, בחיים לא הרמתי דבר שאינו שלי. אתה שם אותי פה עכשיו, מה? לגוע ברכוש של מישהו אחר? אפילו אם הוא גוי, מותר לגזול את הגוי? גזל הגוי אסור. טעות הגוי מותרת, אבל גזל הגוי אסורה. הוא נכנס שם, איך שהם נכנסו בחלון, נפלו לשניהם הכובעים, התקרה הייתה נמוכה, התחלפו. זה הכובע של המושל סמבן מגלי עמוקות, והוא שם את הכובע השני קצת יותר ארוך, בטעות. היה חושך, הולכים לאט לאט, אחד תופס בשני, ואז הם מגיעים לטרקלין, במקום שזה יתחיל לגנוב, הוא מתחיל לצעוק, גנב בבית, גנב בבית. מיד הדליקו הלמפות של האש, נהיה אור, כל החיילים כיתרו, תפסו אותו, אומר להם, תפסו אותו. מה זה יהפוך כושי עורו ונמח לך ברבורותיו, אתה היית איתי. אמר לו, אנחנו תכף ניפגש. מיד ניגשו אליו שני עבדים, פשטו לו את המלבוש הזה של השודדים, שמו לו מלבוש יקר, יפה. זה שהיה מושל מתחזה, כדי לגלות איפה הרכוש של אחותו. בעל מגלי עמוקות רואה את זה, אומר, איך הסתבכתי, השתבח שמו בורא עולם. טוב, שמו אותו בצינוק, והוא עכשיו יושב שם בעל מגלי עמוקות, אומר, ריבונו של עולם, גלות קיבלתי. יש עוון, הבנתי. אם זה מחפר על כלל ישראל, אני גם בפנים. אם בשמיים נגזר שעם ישראל ייכנסו לצינוק ואני במקום זה נכנס פה, אני מקבל. אבל אני לא רוצה למות פה. איפה לוויה שיהיה לפחות 10 מישראל, שיהיה איזה ציון שמישהו יבוא. ככה הוא בכה, אבל אמר השם, אני מצדיק את הדין. אתה צדיק על כל המעלה, אמת עשית, אני הרשעתי. ברמה שלו, הוא יודע למה. תוך כדי בכי נרדם. הוא נרדם, משמיעים לו בחלום, שני עבדים של המושל אומרים, חזר המושל מהטיול שלו, לא יודעים איפה הלך. זה בדיוק הזמן שאנחנו מתכננים לשים לו רעל ולהרוג אותו. זה הזמן. תעורר פעם בגלי עמוקות, אמר, כנראה יותר מדי דברים אני שמעתי ביממה האחרונה. אין אדם חולם, אלא מי ירהורי ליבו. די, צריך להפסיק עם כל השודים והגנבות, ועכשיו גם רעל המלך. מספיק. חלמת אבא חזאי, חלמת אבא חזאי, נרדם עוד הפעם. עוד פעם הוא חולם את זה. אמר, יש דברים בגו. התעורר, בבוקר הוא רואה את החבר שלו מהשודים. זה בכלל מושל גדול. 50 איש רצים לפניו, 50 איש אחריו. הוא עומד, אמר לו, בוא, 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 נבל. כך הוא מדבר לבעל מגלי עמוקות חוץ מהכבוד. איפה הכסף שגנבת לאחותי? אני לא גנבתי ממך כלום. אני צדיק, ישר ונאמן. אני בכלל רב חשוב. רב חשוב. אמר לו, אתה שפל, אתה אמרת לי באוזניים שאתה גנבת. אתה פתאום משנה כי אתה פה בכלא? זה אני, הנה, אני מוריד חזרה את המעיל, אתה רואה איזה אותו אדם. אמר לו, אני מתחנן, תאמן לי. אתה רוצה לראות שאני נאמן? אמר לו, אני לא מאמין לך, לא משנה מה תגיד, אני לא מאמין. אמר לו, תשמע, אכלת ארוחת בוקר הבוקר? אמר לו, עוד לא, עוד לא בוקר. באתי אליך בכוונה, אתה קום בעוד לילה. לראות שאתה לא חותר חתירה, כי אתה טוב עם הידיים, בעניינים, שלא יהיה פה בלגן. אמר לו, סתם אמרתי כדי להציל את נפשי, נטעיתי ביער. אמר לו, לא מאמין. לא מאמין? אין בעיה. תבדוק רק דבר אחד, אם שיקרתי בזה, אתה מוזמן לקחת את נפשי. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, הבוקר שמגישים לך ארוחת בוקר, אל תטעם. למה זה מורעל, שני העבדים שלך רוצים להרעיל אותך. אמר לי, זה שטויות, הם מפחדים, אין לי פחד מוות פה. תראה, תיתן את זה לכלבים, יאכלו. יחיו, תאכל גם אתה, אני דיברתי שטויות. תטול את נפשי. ימותו, תשחרר אותי. סיכמנו? אמר לו, סיכמנו. אני ממתין לך עד ארוחת בוקר, ואז אני בא לענות אותך ביסורים קשים עד שתגלה. טוב. בינתיים הוא התפלל, ישב ללמוד, ואחרי שעתיים, ריצה פנימה, רצים. מה קרה? המושל אמר להביא אותך מיד. הגיע.
כן, אדוני המושל, הוא רואה שני כלבים מתים בצד. אמר לו, מי אתה? תגלה לי את האמת. אמר לו, אני נתן נטע שפירא. אני הייתי רב במקום פלוני, יצאתי קצת לטייל בעולם, טעיתי. כשטעיתי שם, פגשו אותי החבורה של השודדים, הבנתי שאני עומד למות, אז סיפרתי להם סיפורים. כן, מהשלב הזה אני מכיר אותך כבר. אמר לו, אתה איש אלוקים קדוש. איך ידעת? אמר לו, אין אצלנו דבר כזה, כולם כנועים למלך, איך יכול להיות? אמר לו, מן השמיים גילו לי. אתה בעל הנס, אתה לא מכיר בנס שלך. אז מהשמיים גילו לי את הדבר הזה. טוב. אמר לו, קח כסף, קח זה, אמר לו, לא רוצה כלום, רק תשחרר אותי. אמר לו, אתם בגדים פשוטים, אני אתן לך כמה גלימות, לא רוצה כלום, אני רק רוצה ללכת. אמר לו, אז תבטיח לי שאתה שבוע וחצי נשאר פה בממלכה, אני רוצה שתטייל פה, תקדש לי פה את האזור. שלא יהיה בעיות. טוב, אולי למד את זה מלבן, שמרגע שהגיע יעקב התברך המקום, טוב. נשאר שם, טייל שם, אחרי שלושה ימים החליט המושל שעושה סעודת הודיה. הוא רוצה לראות אותו עוד הפעם. אמר להם, תביאו את כל העיר לפה, בפעתים, בפחתים, תביאו כל העניים, כל הזווים, המצורעים, כולם פה. אספו את כולם. הגיע המושל, עובר בין כל האלפים, לא ראה אותו, מחפש את הכובע שלו, הקטן. החליפו כובעים. לא מצא. אמר להם, זה לא כולם, אני רוצה את כולם. חיפשו, חיפשו, שלא יהרוג אותם. בסוף מצאו את בעל מגלי עמוקות, מתבודד באיזה פינה, קראו לו, בוא לפה. המושל אמר, אני בסדר, הוא שחרר אותי. אמר שרוצה אותך, גם. אמר שהביאו עוד כמה אנשים, טוב, אני לא לבד. מגיע, רואה אלפים, ישב שם גם כן. מה לו ולהם? הנה הוא בדיד, הוא וענן בדידן. יושב לומד בינתיים. פתאום יד מונחת לו על הכתף, מסתכל, רואה את המושל, עמד. אמר לו, כל הסעודה הזו לכבודך. תודה רבה שהצלת לי את החיים. מה הייתי יכול לעשות אם לא היית מציל את החיים? אני מבקש ממך, בוא תשב לידי. אמר לו, אין צורך, אני רוצה, גם ככה אף אחד לא מכיר אותי. לקח אותו, הושיב אותו לידו. וסיפר לכולם, אמר להם, היהודי הזה הציל לי את החיים. סיפר את המעשה. אמר לי, בעל מגלי עמוקות, אשחרר אותך בלי כלום, אני לא יכול, נתן לו קצת כסף. ושחרר אותו. היה מספר בעל מגלי עמוקות, אומר, לפעמים בן אדם טועה בדרך. אומר, ריבונו של עולם, מה אני עושה פה? מה יש לי במקום הזה? אבל אז הוא רואה שהקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה גדולה במקומות האלו. לפעמים השם יתברך, מאיר לו, בוא, תגיע לכאן. יש לך מה לראות פה במקום הזה. אני רוצה ללמד אותך לקח. לפעמים אדם בהסתרה, אדם נמצא בצרה, אדם נמצא עם מקום, הוא לא מבין מה יש לי שם. לקדוש ברוך הוא יש לו סיבה למה אתה נמצא כאן. היום בצהריים, בשעה 11 לפני הצהריים, קודם כל יצאתי, הלכתי חמי בבית חולים, שמשלח לו רפואה שלמה. אז אמרתי לאשתי, טוב, אנחנו נזוז, שאני אספיק למנחה. אומרת לי, לא, אי אפשר עדיין. מה אומר? לא שומעים? עופר, למה לא אמרת לא שומעים? תגיד לנו. אז אני אעשה רק תנועות, חבל על האנרגיה. התעכבנו שם, אז אמרתי לה, חבל, פספסתי מנחה. אז אמרתי לה, השם, אבל למה פספסתי מנחה? יש לי גם שיעור אחרי מנחה של 5 דקות בצדקת הצדיק. אבל השם ככה עשה. אז מה אני יכול לעשות? אמרתי, טוב, אני אחפש מנחה פה. ירדתי, פנלתי בבית חולים. אני מגיע, הגעתי מוקדם, שאלתי ללמוד קצת. אז הם סיימו קורבנות, אבל עוד לא הגיע הזמן. אז אני שומע אותם אומרים, אתה תגיד דבר תורה, לא הלוך, אז אתה. אמרו ככה אחד, תגיד, אמרתי להם, לא תודה, יש פה, הנה. היה לשב לידי אברך, אמרתי, בכבוד, כבודו יגיד, חבל, אז מה, אני באמצע, כבודו יגיד. ולא, לא, אני מתחנן, לא, לא, לא. אל תבייש אותי. אני לא, אני עכשיו בסוגיה בגמרא, מה אני אגיד להם? תגיד אתה. טוב, ראיתי, הוא בצרה, אמרתי, תרגע, בסדר, אני אשתדל למצוא משהו להגיד, בלי נדר, בסדר. עמדתי, אמרתי, דיברתי על קצת על הכרת הטוב, כמה צריך להגיד תודה להשם. 3 דקות תשאלו. שכל בריאת העולם בראשית ברא אלוקים, זה כדי שנכיר טובה, לכן באה מצוות ביקורים ולקחתם מראשית. ראשית, ראשית אומר המדרש לגזירה שווה, וענית ואמרת, כותב ראשי, שאינך כפוי טובה, השם נתן לי תודה רבה. אז דיברתי קצת על זה, שאדם צריך להגיד על כל דבר תודה רבה, בפרט עכשיו בבית חולים, נמצאים פה, חלק מהאנשים שהיו שם,
מאושפזים. חלק מהם היו רופאים, חלק מהם היו אחים שבאו להתפלל, חלק מהם עושה דבר הבית חולים, מחליפים סדינים וכן הלאה. אמרתי עם חבר'ה להגיד תודה. חוץ מזה שזה באמת קידוש השם, שרואים אדם שאומר תורה מצוות, אומר תודה רבה, ולידו גוי לא אומר תודה רבה. הוא אומר, זה העבודה שלו. לא, תודה רבה שאתה מחליף לי את הציפה, תודה רבה שהדלקת את האור, תודה רבה על המזגן, תודה רבה, תודה. כל דבר, תודה רבה, קראת טוב. טוב, 3 דקות התפללנו מנחה, סיימנו. אחרי מנחה אני מסיים, עומד בצד, ניגש אליי מישהו. אומר לי, אני מודה לך על מה שדיברת, אני רציתי להפריע לך בסוף. אמרתי לו, בבקשה. אני שמח בהפרעות, כי מההפרעות אני לומד. מה, באיזה נושא רצית להפריע? הוא סיפר לי, שאומר, יש לו בן, אחרי זה אומר לי, היה לי בן. אומר לי שהוא נהרג בפעילות מבצעית לפני 3 שנים בצהל. בצפון, בגולן כמדומני. אומר, אחרי הפטירה שלו והשבעה, אומר, אם הם מירושלים, הוא התיר לי לספר את הסיפור, לכן אני מספר, הוא אומר, תספר את זה. אומר לי, בשבעה, באו אנשים, אחרי זה אתה כבר נכנס לחדר שלו, אתה מחפש שם דברים. אומר, מצאנו הרבה מאוד כתבים שלו, חידושי תורה, תפילות. אומר, אבל היה דבר אחד שמצאנו, זו הייתה מחברת, 160 עמודים בכתב יד צפוף של תודה לקדוש ברוך הוא. תודות להשם. תודה, תודה, תודה. אומר, זה ריגש אותנו כל כך, זה הבן שלנו ולא ידענו. תודה, תודה. אומר, ראינו את הדבר הזה. החלטנו שאנחנו צריכים להנציח את זה. אז לקטנו משם כמה דברים של תודה, עשינו את זה עמוד קטן, עשינו מזה פנקס ריק. וחילקנו 35,000 עותקים בארץ ובחוץ לארץ. כל מקום שבן אדם יכתוב תודות להשם יתברך על כל מה שהוא נותן לו. כל דבר שהוא עובר במהלך היום, תכתוב תודה, תודה, תודה. אומר, ואז ראו את זה, אנשים התרגשו מאוד, הקימו ישיבה בצומת תפוח, ישיבת אבינועם על שמו. אז זה השם הבן הזה. זה גם ישיבה, גם כולל. 24 שעות תורה יש שם כמעט. אומר, ואני כל כך שמח, אמנם הבן נפטר, הוא נהרג, אבל יש לו קיום. אומר, למה השם נתן לו שהשם שלו כתוב בכל ספר ישיבת אבינועם. סידור אבינועם, לא לוציאים בית המדרש. לא... אומר, סטנדר אבינועם, זה אבינועם, אבינועם. לא נגמר השם שלו, לא נגמר שם. הוא אומר, למה? הוא ידע להגיד להשם תודה, הקדוש ברוך הוא לא כיפח אותו. כך אני מבין. הוא אומר, כשאתה דיברת על תודה, אני התחלתי לבכות. זה היה הבן שלי. ואז הוא אומר, אתה יכול להמתין פה כמה דקות? אמרתי לו, כן, לא יודע אם הבאתי את זה. אבל זה לא זז ממני מהצהריים. הנה, יש לי את זה פה. פנקס תודה. זה מה שמוציאו. הנה, הבחור פה, הוא מצולם פה. שמו תמונה שלו. יש פה קצת כמה קורות חייו, דברים קטנים. ואז הוא כותב, זה כתב ידו, הם צילמו אותו, לשים את זה ככה כאן, ועוד כמה תודות. אז הוא כותב, השם יתברך, תודה רבה שהגעתי לגיל 19, ואני חי בריא ושלם. החיים שלי טובים, לא חסר לי דבר, בלעדיך לא הייתי מגיע לאיפה שאני. הכל בזכותך, תודה גם שיש לי הורים מקסימים שהשקיעו בי וגידלו אותי בצורה טובה בתור יהודי, דתי, שגר בעיר הקודש ירושלים. ריבונו של עולם, עזור לי להפוך כל חולשה לעוצמה גדולה, שאני אזכה את כל כוחותיי, תודה שאני קיים, תודה שאתה מאמין בי ונותן לי עוד חיים לחיות בכל שנה ויום ויום, תודה. אז יש עוד כמה תודות שהוא כתב. תודה שיש לי אחיינים מתוקים, תודה שיש אנשים טובים בכל מקום, תודה שאתה נותן לי קושי, תודה שאני רוצה להיות ענב, תודה שנולדתי יהודי פשוט, וכן הלאה. יש פה כמה תודות שהוא עשה. ואז כל הפנקס ריק, ובסוף כתוב התודה שלו, תמלא את זה בתודות. הוא אמר לי, אם תרצו פנקסים, תגיד לי, יש טלפון, תקשר אליי בשמחה. ככה הוא התרגש, הוא סיפר את זה. הוא אומר, אנשים חושבים שלהגיד תודה, זה מה בכך? מה יש בזה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כנראה שכשהוא רואה שאתה מכיר טובה, אתה יודע לומר תודה רבה להשם יתברך, אז זה חשוב מאוד לפניו. תודה אבא, תודה על מה שאתה נותן לי, אתה לא חייב לי שום דבר. פעמים רבות אנחנו נמצאים פה בארץ, זכינו. סבא רבא שלי לא זכה. לא בשבת? כן, תו? הוא עשה זה, הוא אומר שאנחנו נעשה מיקס.
נעשה נר שמשולב מבעל מגלי עמוקות וגם מהכתם פס ביחד, רבי שמעון לוי, בשבת פטירתו. תו, ככה אני חושב, לא? זה שחיבר שפיות בר יוחאי. אז אנחנו כבר נמצאים פה בתוך ארץ ישראל. כבר זכינו, תודה רבה השם. זכינו לשמוע תורה, תודה רבה השם. זכינו לבית כנסת, תודה רבה השם. להגיד להשם תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים להגיד להשם תודה רבה על הרב עופר, שהוא ימכור נר לכבוד בעל מגלי עמוקות ורבי שמעון לוי, וייתן לנו קצת מצוף אמריו מתוק לנפש, בכבוד. כי וירבו ימיך. אנחנו נעשה בר יוחאי עד שכבודו יגיע, כי זה הפיוט שכתב רבי שמעון לוי. נמשכת אשריך השם, אין זזון מחברך בר יוחאי. נמשכת ממידת הקודש, נעשת ציץ נזר הקודש, חבוש על ראש חפריך בר יוחאי. מושב טוב ישב איתם, יום אשר ברחת במערת צורים שעמדת, שם קנית חוותה. בר יוחאי, עצי שיטים עומדים, לימודי אדוני הם לומדים, אור מופלא, אורי קודם יוקדים, הלא אמה. בר יוחאי, ולשדה תפוחים, הנה שדה תפוחים. ללכות בו מתכחים, סוד תורה, כציצים מופרחים. נעשה האדם נאמר בעבורך, בר יוחאי, בגבורה ובמלחמת אשת אתה שרה, וחרב הוצאת מתארה, שחלפת נגד צורריך, בר יוחאי, איש, לפני איילה איש, באמצע שמות. ומי ישוריך, תודה על כל מה שנתת, תודה על הרב שהבאת, מורנו רבנו רבי אלון עטיה, שיסכה לשנים טובות ומתוקות, ובקרוב יאמר תודה ביחד עם רעייתו על הילד שיבוא, וחמי וישתתף במבצע של ברית המילה מתוך בריאות איתנה. אמן. הרב דיבר על מגלי עמוקות. המגלי עמוקות היה בזמנו של הבח בית חדש, רבי סירקיס, וגם של הטז, את רואה זבר דוד סגל, שהם היו, שהוא היה חמיף של... אז יום אחד, הבח רואה שני אנשים הולכים, לא, אדם אחד הולך מהר, קבוע, באמצע הלילה, מסתכל, הוא בא לשאול אותו משהו, נעלם ממנו. אחרי זה הוא ראה עוד ארבעה אנשים הולכים אחריו. אמר, הלו, אל תעצרו. לא עוצרים, לא כלום, ממשיכים. בגזרת הרב של המקום, אני הבית חדש, מגוזר עליכם לעמוד. נעצמו, נעדמו כמה. מי אתם? עזוב, יש לנו עכשיו איזה דין. אנחנו מחפשים ללכת אחרי האדם. ראית איזה אדם גדול שאנחנו הולכים אחריו עכשיו. מי אתם? אז הם אמרו שהם גחזי ושלושת בניו שהולכים אחרי... אחרי אלישע. אחרי אלישע. וכל הזמן מחפשים אותו, והיום הם צריכים להגיע למי? למגלי עמוקות. אולי הוא יסדיר ביניהם איזה שלום, שלום בית שיהיה. ככה מסופר על מי? על המגלי עמוקות שראה את הדברים האלה. למגלי עמוקות היה תלמיד אחד נסתר. יש סיפור עצום איך שהוא עבר ממקום למקום, הרב יודע את זה, סיפור מוכר. אז יום אחד התלמיד הזה אמר, אבל יש אומרים שזה היה שתי תלמידים, אבל לפי מה שאני ראיתי בשני סיפורים שזה היה אותו תלמיד וחזר אליו אחרי זה, אז הוא אמר לו לפני שאתה הולך, תגיד לי איזה משהו. אני כתבתי רנב אופנים על המילה, על הפסוק והתחנן אל השם בית האלה אמור. אמר, הרב טוב, הם מסיימים מתוך, אז הוא אמר לו איזה חידוש עצום, הוא אמר, משה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל. הסיבה, להיות רגל רביעי במרכבה. אומר לו הקדוש ברוך הוא,
אל תדבר אליי בדבר הזה, בדבר ראשי תיבות, בן דוד רגל רביעי. בן דוד, ברביעי. ברגל רביעי. רק על זה מגיע, נשיקה לרב. איזה טוב שיש נשיקות. בקיצור, אז אמר לו, אני מוסיף את זה לפירוש. ככה הקדוש הזה אמר. היום יש גם, הרב, אולי גם לכבודו, יש ספר שנקרא אח פרי תבואה. זה הרבי מליסיקה. מי היה הרבי מליסיקה? מורו ורבו של מי שהיה בעל החסד העצום שכל יום מזכירים אותו. איך קראו לו? היה, הוא נקרא הרב, הרב של הרגליים שבורחים. כן, זה הרבו. כן, רב שיילה. מי היה רבו של רב שיילה? הרבי מליסיקה, שהיום, היום זה ליל יהודה לזה, אך פרי תבואה, הוא חיבר את הספר הזה. ורבי שי היה תיבת סוכר, שהיו באים אליו, הוא היה נותן סוכר, סוכר. הוא היה אומר, זה לא זכותי, זה של מורי ורבי. הסוכר שהוא נתן לי מאז, ותמיד שהיה בא להיגמר, היה מוסיף סוכר מערבה ועוד פעם מחלק. וזה היה גם הדברים הללו. מה נגיד? יום אחד באים למגלי עמוקות, איזה מישהו שאמר, רבי, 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 אני רציתי לדעת מתי יבוא מושיח, וקיבלתי משמיים את המילים, מישאל, מישאל אל צפן וסטרי. הרב, תסביר לי מה הפירוש. אומר לי, אם אתה לא יודע, אמר לו, אם אתה לא יודע מה הפירוש, אז מה אתה שואל? אז הוא אמר לו ככה, מישאל זה מי שאל, תלוי מי שואל. אל צפן, האל הצפין את זה, לא מגלים לאף אחד מתי יבוא הגאולה. וסטרי זה דבר נסתר, אז בוא רד מהעניין, שמזכן, שני גדולי עולם. כן. מה היה עוד על, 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 על הצדיק הזה? כן. תרים הקדושים. מה נהיה בסוף? היה שלום או לא היה שלום? לא מופיע המשך הסיפור שם. כן, אז צריך לרכש מהרב, שהרב במזמור לתודה הבא, יוריד את השפע של ההמשך. נר לכבוד... שלושת הצדיקים. מאה ואחד. אז הצדיקים, רבי נתן, נתן נטע שפירא בן רבי שלמה, ורבי... בעל הקטם פז, רבי שלמה לוי, רבי שמעון לוי, וגם אמרנו גם גם היום היה, כמו שאמרנו, הרב רבי רבי אח פרי תבואת, רבי תלמידו היה רבי שי מקריסטר, רבי צבי הירש מליסיקה, כך קראו לו. היה גם היום יורצייט של מישהו שתמך ועזר לעם ישראל, ויש עליו שיר בזכות הרב, אני רק אשיר את הבית האחת, תצטרפו לשירה. והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים ממר, פה מתן בסתר שמה נתבה, פה חיוך גדול וחיבוק ואהבה, ולכל היהודים שמחה וצהלה וכל הכבוד אל הרב. וכל הכסיר משה מונטיפיורי. מסופר עליו שפעם אחת הוא הגיע לארץ ישראל לפני בערך, היה לפני 90, אולי קצת יותר, והיה שם הרב, רבה של ארץ ישראל, שאל אותו, איפה הוא הולך? איפה הוא הולך? אמרו, הוא נכנס, הרב עכשיו דיבר על עניין של בית המקדש, הוא נכנס לתוך הקדושה של בית המקדש, ישר הרב, הוא בא לעזור לעניים, בא לעזור לארץ ישראל, בא להתמוך, אמר, לא, אנחנו גוזרים עליו חרם. גזרו עליו חרם, על מי? על סיר משה מונטיפיורי, הוא היה בן קרוב ל-90 שהוא הגיע לארץ. ורב סיר משה מונטיפיורי, עם כל הפמליה שהוא הגיע, עם הכל, חלץ נעליו, ישב, הוריד את ראשו. הרב ראה את זה ככה, אמר, בחטאתך תכופר. אם אתה מקבל את הגזרה של חכמים שאסור לעלות לארץ, הוא לא ידע, עלה קצת בפנים, אולי נכנס כמה צעדים. טוב, זה היה סיר משה מונטיפיורי, זכותו הגן עלינו. אבל הוא נכנס בפנים. הוא היה נכנס בפנים, ככה הרב אמר, ככה מובא, שאפילו אם אדם נכנס באוויר, מותר, אפילו הליקופטר אסור. לא ידע, לא ידע.
מטוס סילון, עוד מעט תיקחו את הרב לבדוק מה יש בירח, אפילו משם זה הקדושה, זה לא משנה איך נוסעים אותו. הוא לא ידע. כן, הוא לא ידע, ודאי, אבל בכל זאת הוא קיבל עליו את העניין של הנידוי, ישב, הוריד רגליים, הרב ראה את זה, התפעל מאוד, אמר וחתרתך כחופה. זכותו הגן עלינו. 101 פעם ראשונה. לכבוד הצדיקים שהזכרנו, 101 פעם שנייה, 101 שקלים, זכה כהרגלנו בקודש הרב מכובד, ורבנו יתרו יהי רצון שיזכה לראות יתר דברים ואהבה ואחווה, שלום וכל טוב שלו, לכן יהי רצון ממנו, אמין. ויהיה תמיד חובב, יתחבב על כל אחד ואחד. הוא כבר יש לו את זה, רק צריך בפועל להמשיך את זה בבקשה. ישם אדונם אדונם שבח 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 אדונם לחיי הרב, שיחי זקות הרבים עד 120, בריאות את דנה ונאמר המעליה. כן יהי רצון ונאמר אמין. אמן, חזק וזרור רבי חנניה, בן הקשה אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך, נרבה להם תורה מצוות שלך.